דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אצל בני נוער. התופעה הזאת הרבה יותר נפוצה ממה שאתם חושבים. מה בדרך כלל הם הגורמים? והאם אפשר לצאת מזה? אם זה מגיע בגיל כל כך צעיר, אז האם זה אומר שנצטרך לסבול מזה כל החיים? או אולי להפך, אולי בעצם זה אומר שנוכל לצאת מזה הרבה יותר מהר. אני הולכת לדבר על כל זה, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לדבר על התופעה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אצל בני נוער. התופעה הזו הרבה יותר נפוצה ממה שאתם חושבים. כל כך הרבה בני נוער סובלים מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כמובן גם אנחנו רואים כבר שבשנים האחרונות הרבה בני נוער סובלים מחרדות, מדיכאון, נוטלים כדורים פסיכיאטריים, ציפרלקס, כדורי הרגעה, באמת זה נהיה הרבה יותר נפוץ. וגם הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה נכנסת פה לתמונה, והרבה בני נוער סובלים מזה. הבעיה העיקרית של בני נוער זה שההורים לא מכירים את התופעה הזאת. בכללי אנחנו יודעים שרק מי שחווה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה יודע איך זה מרגיש. הרבה הורים לא חוו דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ולכן הם לא מבינים כמה זה קשה, הם לא מבינים מה הילד רוצה מהם, הם לא מבינים מה הוא מרגיש, הם לא מבינים כמה הוא סובל. ולכן הרבה פעמים הם גם לא מתייחסים לזה ברצינות הראויה והדרושה למצב הזה, ובני נוער מרגישים מאוד מתוסכלים מזה. בואו נדבר קודם כל דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מה יכולים להיות הגורמים. אצל בני נוער לרוב מה אני רואה שהגורמים הם, אחד, זה יכול להיות חרדה חברתית, או חרדה מאוד חזקה, בן אדם שכבר סובל מחרדות, סבל מחרדות לפני, יש לו עבר של חרדות או של OCD, וזה פשוט מתעצם לרמה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. 2, בית לא יציב או סביבה לא יציבה, משהו מכניס את הילד ממש למנגנון הגנה, כל הזמן הוא מרגיש משהו רע יכול לקרות, כי אמא יכולה פתאום להיות לא יציבה ולהגיב בתגובה ככה מאוד מפתיעה, או לא, משהו שלא ציפיתם לו, או אבא הולך, חוזר, זאת אומרת הבית מרגיש לא יציב, או הסביבה החברתית, משהו בחיים מרגיש מאוד לא יציב. החוסר יציבות הזה גורם למתבגר להרגיש שהוא לא מוגן, הוא לא בטוח, ולכן זה מפעיל את המנגנונים שלו של ההישרדות, של הסכנה, בעצם האמיגדלה, מה שמפעיל בעצם את החרדות, והוא ירגיש פשוט מנותק, הוא ירגיש איזושהי חרדה, הוא ירגיש חרדה מתמשכת. מי שלא יודע מה זה חרדה מתמשכת, יש בערוץ היוטיוב שלי סרטון אחר שמסביר על זה. חרדה מתמשכת, בעצם חרדה כללית, קיומית, שנמשכת ככה לאורך כל הזמן, זה לא בעצם התקפי חרדה. ויכול גם להתווסף לזה התחושה של הניתוק, זאת אומרת, ברגע שאנחנו נמצאים הרבה זמן בחרדה כללית, זה יכול להגיע למצב של ניתוק, לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כדי לפתור את המצב הזה, צריך לטפל במצב בבית או בסביבה, להבין איפה אני מרגיש לא יציב, ולבנות את היציבות הזאת. לפעמים, בגלל שיש חוסר יציבות בבית, מה שקורה זה שברוב המקרים אנשים הולכים ומטפלים בזה רק בגיל מבוגר, זאת אומרת, לא מבוגר זקנים, אלא רק אחרי שהם הופכים להיות אדם עצמאי, נגיד 18 או 20 מתי שהם יכולים להרשות לעצמם את זה כלכלית. אני יכולה להגיד לכם קודם כל שמגיל 18 אתם יכולים לפנות בעצם לקופת החולים לבד ולבקש טיפולי שיחה, דרך הקופת חולים מסובסד. אבל מה שקורה הרבה פעמים הם צריכים לחכות שהם יהפכו להיות אדם בפני עצמם, כי מתחת לגיל 18 צריך אישור של הורים לטיפול, ואז בטיפול בעצם בונים את האיזון ואת הביטחון בפנים, בתוכי, שאני לא צריך את הסביבה בחוץ. כילד אני באמת צריך את ההורים, אז קשה יותר לבנות את זה. מה שהייתי ממליצה במקרים כאלה זה למצוא משהו יציב בחיים שלי ולהתעלות בו. לדוגמה מתנסים, זה תפקיד של מתנסים, עובדים במתנס נגיד, או כל מיני תנועות נוער כאלה, איזשהו מדריך, מישהו, אדם שיכול לתת לכם יציבות, פשוט כאילו להיות איתו. לפעמים זה אפילו חבר מאוד טוב שיש לי, שהוא פשוט ממש עוגן והוא יציב, ואני יודע שהוא יהיה שם בשבילי לא משנה מה. כי בבית, המשפחה, הסביבה שלי, משהו לא מאפשר לדבר הזה לקרות, אני לא מרגיש עוגן יציב. בגלל זה לפעמים אפילו זה קורה, לדוגמה אצל ילדים מאומצים, לפעמים זה באמת קשור בהורים המאמצים, אבל לא תמיד לפעמים ההורים המאמצים יכולים להיות מדהימים, אבל זה כמובן החוויה של הילד שהוא מרגיש שהוא לא יכול, שהם לא יציבים בשבילו, הוא לא יכול באמת להישען עליהם,
ולהיות בטוח 100% שהם תמיד יהיו שם בשבילו. מרגיש שזה לא יציב הקשר הזה. בכל מקרה, ככה זאת אופציה אחת. דיברנו גם על OCD ועל חרדה חברתית. במקרים של OCD וחרדה חברתית, צריך לטפל ב-OCD ובחרדה החברתית. לא בדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. עכשיו אני רוצה לדבר על המקרים האחרים, המקרים שהם יותר קשורים ורלוונטיים לנושאים שאני מדברת עליהם בערוץ שלי, ורוב החבר'ה שעוקבים אחריי, זה התכנים שיותר רלוונטיים אליהם. כן, בני נוער מעשנים מגיל צעיר, זו התופעה, זה מה שקורה כרגע, לא החלטה שלי, זה מה שאני רואה. הרבה בני נוער, התופעה הזאת הרבה יותר נפוצה. אנחנו לא פה כדי להעביר ביקורת או לשפוט, זה לא הנושא. אבל הרבה בני נוער חווים את זה, כי הם לא יודעים להשתמש נכון, לא יודעים איך עושים את זה בצורה נכונה, והם עושים הרבה מאוד טעויות. אז ככה בואו נבין ככה חלק מהטעויות. במידה אדם ומעשן פעם ראשונה, אם אתה מגיע עם פחדים לגבי זה, סביר להניח שאתה תיכנס להתקף חרדה ותיכנס לניתוק. למה? כי כשאתה תרגיש את השינוי, אתה תרגיש פתאום משהו שונה, כמו בן אדם שותה אלכוהול, ואז פתאום יש איזשהו שינוי, אוקיי? אחרי הרבה בקבוק פתאום מרגיש קצת שונה. כשאתה תרגיש קצת שונה, אתה תיכנס ללחץ, ואתה תגיד, אמא להנה אני משתגע, כי באת עם הפחדים האלה של השיגעון מזה מראש, תגיד הנה אני משתגע, קורא לי משהו טוב, אני מאבד שליטה, ותיכנס לחרדה, לניתוק, והניתוק יכול להימשך או שלא, או שיום מחר תקום רגיל הכל יהיה טוב, ואחרי זה שבוע, שבועיים, חודש, פתאום משהו ילחיץ אותך, או יזכיר את האירוע הזה, כמובן עוד פעם מפעיל את זה בתת מודע, ואז תחווה ניתוק או חרדה. הדבר השני שיכול לקרות, צריך להבין, חומר זה נשאר בגוף 30 יום. גם אני לא מרגיש יותר את ההשפעה שלו, הוא עדיין נמצא בגוף. מה שקורה הרבה פעם שומעת בני נוער, הם משנים כל יום כמויות גדולות, באיזשהו שלב הגוף מפרש את זה כהרעלה, הוא אומר משהו לא טוב קורה פה, הוא מפרש את זה כהרעלה והוא תוקף את עצמו, הוא בעצם מפעיל את המנגנוני הגנה, את החרדה ואת הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה כנגד עצמו, זאת אומרת כנגד הגוף, כנגד החומר שהכנסתם לגוף, כי יש פשוט הצפה של החומר שגורם לתחושה של הסטלה. אז שימו לב, לא צריך כל יום, שימו לב לרווח, ולא כמויות גדולות. הדבר הבא, שלדוגמה מתנסים בחומר חדש, לדוגמה אפילו בחומר רפואי הרבה פעמים, והחומר הממסטל הוא מאוד מאוד חזק, ולא יודעים את זה. ומתייחסים לזה כחומר הרגיל שיצא לנו לנסות לפני. ואז מה שקורה, אנחנו בשתי שאיפות, אנחנו לוקחים כמות הרבה יותר גדולה מבדרך כלל, והדבר הזה עושה לנו בום. כאילו זו כמות גדולה מדי בשבילנו בבת אחת. עוד פעם, הגוף המוח אומר, אוקיי, זה תחושה כאילו יש הרעלה והוא תוקף את עצמו, הוא מפעיל בעצם את המנגנון של החרדה והניתוק כנגד עצמו. דבר נוסף שיכול לקרות, אידוי, מכשירי עדים, מכשירי אידוי. אנחנו לוקחים הרבה יותר חומר בשאיפה אחת, אנחנו לא מבינים את זה. מי שאין לו ניסיון עם זה יכול פתאום לקחת כמות גדולה. או לחילופי אנשים שככה, זה הפעם הראשונה שלהם, או פעם שנייה, והם עדיין לא יודעים ככה איך לעשן. אולי בפעם הראשונה הם לקחו אחד, וזה לא עשה להם כלום, אז הם אמרו יאללה בואו ניקח מלא, ועכשיו הם לקחו 10, ופתאום זה בא להם בבום. הדבר הזה בעצם גם מכניס את המוח שלהם לחרדה, לדה-פרסונליזציה, לדה-ריאליזציה, המוח תוקף את עצמו, אומר, כי זה פשוט כמות גדולה מדי של חומר להכניס לגוף. קחו לצורך העניין, נגיד בן אדם שמעולם לא שתה, ופתאום הוא שותה פעם ראשונה בקבוק שלם של וודקה. בן אדם הזה יקיא, הוא ירגיש לא טוב. אף על פי שדוגמה בן אדם אחר יכול לשתות בקבוק שלם ולא יקרה לו כלום. כי הוא כבר רגיל יותר, זה לא פעם ראשונה שהוא שותה, הוא יודע גם איך לשתות, לא סתם את הביטוי לדעת איך לשתות, אז גם לדעת איך לעשן. אני רואה הרבה מקרים של בני נוער שבעצם עושים את זה בצורה לא נכונה, שפוגעת בהם, שגורמת בעצם למוח להפעיל את המנגנון הגנה הזה, הם נכנסים לחרדה, לדה-פרסונליזציה, לדה-ריאליזציה, שמתארים את זה כהתקף פסיכוטי, נכנסים לסטרס, להיסטריה, לא מבינים מה קורה להם, משתגע, משהו קורה איתי, כל הדבר הזה, באמת זה חרדה מאוד מאוד גדולה, שגם גורמת לתחושה של הניתוק, ואז מה שקורה זה
נשאר טריגר, הדבר הזה לא מטופל, יש פחדים. מה שיכול לקרות זה שברגע, יכול להיות שיום למחרת אני אתעורר וארגיש טוב, ושבוע, שבועיים, חודש אחרי זה, אני אראה את אותה חברה שהייתה איתי שם, או שאני אריח כי מישהו לידי ישן, או שאני אהיה בלחץ ואני ארגיש תסמינים דומים למה שהרגשתי אז. והדבר הזה פשוט יעורר טריגר, הוא פשוט ישר יחזיר את המוח שלי לאותו רגע ויעלה את אותן תחושות. אני ארגיש ישר תחושה של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה או חרדה מאוד מאוד גדולה, אף על פי שלא ישנתי. ואז מה שיקרה שאני אבין, באופן לא מודע כמובן, שאני אגיד, וואו, זה אומר שבעצם אני יכולה בכל שלב פתאום להרגיש את זה. אז חשבתי, אמרתי, אוקיי, זה רק כשאני מעשנת, אז אני לא אשן יותר, יאללה, אני אניח את זה בצד. אבל פתאום זה מגיע גם כשלא ישנתי, ואז אני מתחילה לפחד, ואני אומרת, זה אומר שזה יכול להגיע לי כל הזמן. ואז אני הולכת עם הפחד הזה שכאילו כל משהו יכול לתקוף אותי, אני כאילו בורחת מאיזה משהו. וזה כמובן חלק מהמנגנון של האמיגדלה, שמפעיל את החרדה, את הדפרסונליזציה ואת הדה-ריאליזציה. אופציה נוספת שיכולה לגרום לזה התקף חרדה מאוד מאוד חזק, שפשוט מוציא אותנו מאיזון, ואז אנחנו נשארים בחרדה כללית, חרדה מתמשכת, מה שדיברתי על זה מקודם, יש כמובן סרטון שמסביר מה זה. אנחנו נשארים עם זה בגלל ההתקף חרדה, כי אנחנו מפחדים, אנחנו מרגישים איבוד שליטה, אנחנו מרגישים תחושה מאוד לא נעימה, אנחנו אימא'לה, מה אם אני ארגיש את זה עכשיו שוב פעם, את הדבר הזה, את ההתקף חרדה המאוד גדול הזה. אז אנחנו נמצאים בחרדה כללית מתמשכת, כי אנחנו מפחדים להרגיש את התחושה הזאת, ואז אנחנו פשוט ניכנס לניתוק, כי כשאנחנו מרגישים חרדה כללית, חרדה מתמשכת ככה לאורך זמן, באיזשהו שלב המוח יפעיל מנגנון של הניתוק כדי להגן עלינו מהתחושה הזו. החדשות הטובות הן לבני הנוער, שבני נוער מהניסיון שלי יכולים לצאת מזה ממש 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 מהר, ממש מהר, באמת ניסים, לפעמים תוך פגישה 1, 2, 3, ממש תוך כמה פגישות בודדות, אני ממש רואה שהבן אדם כבר יוצא מהדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ואחרי זה יבואו כנראה התקפי חרדה, ואנחנו נטפל גם בהתקפי חרדה. אצל בני נוער המוח שלהם עדיין מאוד מאוד גמיש, ולכן מאוד קל לעבוד איתם. הם גם מיישמים מאוד מהר, הם סופגים מאוד מהר, והם מבינים מאוד מהר. ולכן מאוד מאוד קל לעבוד עם בני נוער. ככל שאנחנו עולים בגיל, לצער המבוגרים, שגם אני חלק מהם, ככל שאנחנו עולים בגיל, אנחנו יותר מתעקשים על הדברים, אנחנו יותר נחרצים על מה שקורה, קשה לנו להיות גמישים ופשוט לעשות את זה. אני רואה את ההבדל בין בני נוער עם דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה לעומת מבוגרים עם דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שמבוגרים מאוד נאחזים וחשוב להם כל פעם להדגיש את מה שהם מרגישים ומה שהם חווים ואת הכאבים שלהם ואת מה שקורה להם וכמה קשה להם. כל הזמן הם ממש נאחזים בדבר הזה, ממש חשוב להם כאילו הדבר הזה, וזה כאילו אפילו לפעמים ודאות בשבילם, ודאי שהם נתקעו ככה, ממש ודאים, ממש מתעקשים על הדבר הזה, ודאי שהם משתגעים, ודאי. לעומת בני נוער שהם מאוד מאוד גמישים, ולכן כשהם מבינים שאפשר לצאת מזה, הם לא צריכים יותר מדי הוכחות, הם לא צריכים יותר מדי הסברים, מקבלים את זה, הם סופגים את זה, וברגע הזה אפילו כבר יכול להיות שינוי והקלה בתסמינים, כי הם כבר נרגעים באופן אוטומטי. אז הדבר הטוב הוא שבאמת הרבה יותר קל לטפל בזה אצל בני נוער. במידה וזה יתחיל מקנאביס מהדוגמאות שנתתי לכם, אני ממליצה לשלב טיפול של CBT, שזה בעצם טיפול בחרדות, ובדפוסי חשיבה, פלוס טיפול בטראומות. אפילו אם תמצאו מטפל שעושה גם CBT וגם EMDR, או שיטת טיפול אחרת שקשורה טיפול בטראומות, אפילו טיפולים דרך התת מודע שיכולים לטפל גם בטראומות. כמובן חשוב למצוא מישהו שמבין בחרדות ושמבין בטראומות, לא שיש לו כלים שיכולים גם לטפל בזה, אלא שהוא מבין. מה שקורה, יש הרבה מטפלים שיש להם הרבה כלים וכלים מעולים, אבל בגלל שהם לא מכירים את הבעיה לעומק, הם לא יודעים להשתמש בכלי הנכון לבעיה הנכונה. לכן לפעמים אנשים הולכים לטיפולים ולא מקבלים את התוצאה הרצויה, לא מקבלים את התוצאה הטובה, אף על פי שהמטפל הוא מעולה, יש לו כלים מעולים, אבל הם לא מגיעים לתוצאה שהם צריכים, כי המטפל לא באמת מבין לעומק את שורש הבעיה. אם אתם בני נוער וזה עזר לכם, תלחצו לייק כדי שזה יגיע לעוד בני נוער ויוכל לעזור גם להם. ואם יש לכם שאלות, משהו, ואם זה עזר לכם, תרשמו לי פה בתגובות, אני ממש אשמח לשמוע. וכמובן, אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו, יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא.
ביי!